דני אטינגר, ברוך הבא לפילרמונית. איזה כיף שאתה קורא לי דני אטינגר. מותר לי לקרוא לך דני? בטח שמותר לך, זה רק אנשים ש... אתה יודע, מה... אני לא אגיד הגלגול הקודם, אבל כן הגלגול הקודם של החיים שלי כזמר או כפסנתרן, עד שעזבתי כאן ב-2003, כאילו מכירים אותי כדני אטינגר. אז הנה, חלפו להם 15 שנה, אתה פה איתנו שוב, ובינתיים, ב-15 שנה האלה, אתה הספקת להיות, או אתה עדיין, מנהל מוזיקלי במנהיים, מנהל מוזיקלי בשטוטגרט ובטוקיו, פילרמונית. פילרמונית של שטוטגרט, פילרמונית של טוקיו. פילרמונית של טוקיו זה גם תזמורת אופרה או שלא? אז זהו, הייתה לי מין קרמה כזאת עד היום בחיים שלי, שכל התזמורות שבעצם ניהלתי אותן אמנותית, או היה לי קשר מאוד מאוד הדוק איתן, הן בעצם תזמורות אופרה... ב-DNA. ב-DNA שלהם. ויש בזה משהו נפלא, כי אני איש אופרה. אני אמנם פסנתרן ככלי, הכלי הראשון שלי, ואחר כך גם ניגנתי קונטרבאס איזה שנתיים. אבל מרגע שהתחלתי לשיר וגיליתי את הוויברציות האלה שיש לנו בגוף, ובכלל שיש פה בעולם, שהכל האנושי מסוגל לייצר, והרובד האומנותי והיצירות שהדבר הזה הוליד במהלך מאות השנים, זה נהיה העולם שלי. גדלתי עם אופרה, גדלתי עם כל מה שקשור למוזיקה ווקלית, אני איש אופרה. אז היה משהו טבעי בזה שהכרתי את התזמורות האלה, גם אפילו אלה שקוראים להם פילרמונית, בעצם בבור של התזמורת באופרה בטוקיו, כמובן במנהיים, שזו תזמורת אופרה מטבעה, אבל שמקיימת סדרת קונצרטים, אחת מהעתיקות ביותר בגרמניה. אתה יודע, היום כולם עושים הכל. יש הבדל לנצח על תזמורת שהיא תזמורת אופרה ב-DNA שלה ותזמורת סימפונית שרגילה להיות, רגילה להיות בפרונט? אתה מרגיש את זה בתור מנצח? יש בעיקר הבדל כשאתה מדבר על תזמורות רדיו. אוקיי. תזמורות רדיו, רגילות, עובדים, שבוע, מכינים, מקליטים, שום דבר לא משתנה, הכל צריך להיות מדויק. יש בזה את הדבר, יש בזה את הפלוסים שלו. ויש גם את המינוסים היצירתיים בזה, שאין לך את החופש גמישות. הספונטני, את הגמישות, ואין כמו גמישות שיש לתזמורות אופרה. כן. כשהנגנים כל הזמן מנגנים עם עין אחת על המנצח ואוזן אחת על הבמה, כדי להיות מוכנים כל רגע יכול לקרות משהו כן. על במת האופרה. בוודאי. והגמישות הזאת זה משהו שיש לתזמורת אופרה שאי אפשר לקחת ממנה, וזה תענוג לעשות יצירות סימפוניות עם תזמורות אופרה. ועכשיו אתה הולך לעשות הפוך. איתנו. אתה בא ועושה הפקת אופרה עם תזמורת סימפונית. נכון, אבל אתה יודע מה? זה נשמע כמו קלישאה, אבל אני לא חושב שאפשר לנצח על סימפוניה של מוצרט בלי להכיר או לנצח על אופרה של מוצרט. ואם אתה שואל אותי גם ההפך, אני לא חושב שאפשר לנצח על אופרה של מוצרט בלי שאתה מכיר ויודע צורה וסגנון של מוזיקה סימפונית, לא רק מוצרט. תקח צ'ייקובסקי, תקח מלחינים אחרים. זה עולמות שהם כאילו מגבילים, אבל מחוברים, בסופו של דבר, אותו מלחין. כמובן. יש יתרונות בביצוע של אופרה, בביצוע קונצרטנטי? זאת אומרת, הפוקוס מן הסתם מתמקד במוזיקה. תשמע, אם אתה שואל אותי מה שקורה בעולם האופרה היום בגרמניה מבחינת הבימויים, אז יש פלוס גדול בגלל זה אני שואל. בלעשות אופרה קונצרטנטית. אבל בוא נעזוב רגע את, okay. את המציאות, נדבר ברמה העקרונית. ודאי, זה נותן פוקוס, 100% פוקוס למוזיקה. אז כמובן שתענוג שאתה, גם לנו המבצעים, שאנחנו יכולים להתרכז או לקבל את הזמרים נטו, 100%, גם הם מרוכזים רק במוזיקה, ולא בבימוי, whatever הבימוי יהיה, הם באמת מרוכזים רק במוזיקה. זה לא אומר שאנחנו נקבל זמרים שעומדים פה עם עמודי תווים ורק מקווה. שרים כאילו שהם... מצד שני, אנחנו לא מתכוונים לביים את זה, אבל כל זמר מביא איתו ומשחק כמובן את הדמות שהוא מגלם, וכל הצוות זמרים שלנו כבר עשו פיגארו בקונסטלציות שונות ומשונות, ואני מניח שיווצרו מצבי משחק טבעיים, שאתה יודע, לפעמים הם חזקים יותר מכל, כן. מכל בימוי אחר שנכפה עליהם. אז אפרופו קאסט של הזמרים, אולי כמה מילים, אתה יכול אולי קצת להרחיב, בוא נזכיר אולי, חצי כמעט מהקאסט זה זמרות ישראליות, שזה... זהו, כשישבנו ועשינו את הקאסטינג להפקה הקונצרטנט הזאת, היה לי מאוד חשוב
עם חזרתי, דיברנו על סוג של חזרה, להביא איתי גם תגליות חדשות וגם אנשים שמזמן לא שרו כאן איתכם או בכלל. תלמידה שלי עוד מימים שניצחתי למקלה בתל מאלין, רינת מוריה, שמאז עושה חייל בעולם ואחרי כמה... אתם שכנים בגרמניה. אנחנו שכנים בגרמניה. אני הייתי במנהיים והיא בהיידלברג, עושה חייל שם ו... אני חושב שזו הסוזנה הראשונה המלאה שהיא עושה, ואני, אתה יודע, זה נורא מרגש לפתאום לסגור מן מעגל הזה מימי תל מאלין, מורה ותלמידה. מדהים. עומדים ועושים ביחד, היא לפחות את הסוזנה הראשונה המלאה שלה. אני מקווה שאני לא אומר כאן טעות, אבל יש לי הרגשה כזאת. אני זוכר את המשולש של שלושתנו, נדמה לי, באופרה בברלין עם חיילה קסם שהיא עשתה פפגנה, נכון, נדמה לי. שהיא עשתה פפגנה. כן. ואתה הוספת קישוטים בפית למוצרט, ואני חייכתי כמו אחד שנהנה, כמו תינוק שנהנה. זה היה השתיק שלנו בברלין. כן. ואתה יודע, הצד השני של הקשת, עדנה פרוכניק. שאתה גנבת אותה למנהיים. אני גנבתי אותה מעצמה כמעט, מהחיים שהיו לה בצרפת עם משפחתה, ואמרתי, עדנה, אולי בא לך לבוא איתי למנהיים, אז בזמנו לשיר את ההפקה הראשונה שניצחתי שם, קרמן. ואיכשהו שכנעתי שזה יהפוך להיות מושב הקבע שלה והמשפחה שלה, מדהים. שהפכה להיות בעצם המשפחה שלי, ובדיעבד זה היה הדבר הכי חכם שעשיתי ברובד האישי. וואו. לא קל לעבור לעיר זרה בגרמניה לבד, תמיד טוב שיש לך חברים, וחברים שהם גם קולגות בכלל טוב, okay. ושבע שנים ביחד בילינו במנהיים, בין אם בבתים אחד של השני, או בין אם על הבמה ובור התזמורת. חיבור ממש חזק. חיבור סופר, סופר חזק, ואני נורא שמח שהיא מגיעה לעשות כאן תפקיד מרצ'לינה, שהוא גם תפקיד חדש לה. אתה יודע, הזמרים עוברים פאזות, פאזות בחיים שלהם, וגם בשלב מתקדם של קריירה, אתה פתאום לומד תפקידים חדשים, יש בזה משהו מאוד מאוד מרתק. אז גם מצידה אני חושב שזה משהו חדש ומעניין. ועוד חברות ארוכה, רינת שחם, יש לנו שתי רינתיות. הרינתיות. אני חושב שאחת מרשה לקרוא לה ריני, והשנייה לא מרשה שקראו לה ריני. גם אחת זה עם דאבל N, והשנייה זה עם N. נכון. אז ריני שחם, שכבר הופיע המון איתכם לפי דעתי, ואנחנו גם חברים עם הקורסים במשכנות שעננים. מדהים. וחברות ותיקה כזאת, וגם עבודה של המון שנים ביחד, כפסנתרן וזמרת בזמנו שניגנתי, כמנצח וזמרת, והיא באה לשיר אחד מתפקידי הדגל שלה, שהוא לא קרמן, בדיוק, כרובינו. וזה, תשמע, לעשות מוזיקה עם חברים זה הדבר, זה אולי הפריבילגיה הכי גדולה שיש. אוקיי, אז חוץ מהזמרות הישראליות הנהדרות, עוד כמה מילים על שאר הקאסט? אתה יודע, נהדר לא פחות. כשעושים קאסטינג, אתה יורה לכל כיוון אפשרי. ואז אתה מתחיל להתאכזב, כי אתה מקבל תשובות שליליות. זה שאתה רוצה לא פנוי, וזה לא זה. תשובות שליליות יש ב... ואז אתה מחכה לתשובות החיוביות. ואני שמח שהצלחנו לקבץ יופי של זמרים מברלין, עוד משנות, אתה בטח אולי זוכר את רומן. את רומן טרייקל, שאחד הרוזנים המפורסמים, ואני מאוד שמח לפגוש אותו שוב כאן. זמרת שאני לא מכיר, אבל התאימה לקאסטינג שרציתי, אני אוהב שהדמויות הנשים בפיגרו מאוד שונות בקול שלהן אחת מהשנייה. זה קצת אולד פאשן, זה כמו שליקו מוצרט פעם, לפני שהכל נהיה כפר גלובלי של סאונד וסגנון. ואני אוהב שהרוזנות שלי הן זמרות ששרות ריכרד שטראוס ורפרטואר כזה גדול, עשיר, ומגיעה אלכס פנדה, שיחד עם זה שהיא שרה רוזנת בנישואי פיגרו, גם ידועה בתור סלומה בכל העולם. הקולגה שתשיר לצד עדנה פרוכניק בתפקיד מרצלינה ובתפקיד ברטולו, קריסטיאן זיגמונסון, גם קולות גדולים, אני אוהב קולות גדולים, אני אוהב עושר וצבעים, גם כשמדובר במוצרט. לא תמיד מקובל, אבל זה עניין של טעם, וזה הטעם שלי, קולות גודל ועושר, ודיפרנציאציה בקולות. יש לנו החל מקולות קטנים, לא במובן השלילי של המילה, עד קולות גדולים בצבעים שונים, בכובד שונה, והאושר הזה באופרה הזאת. הוא נהדר לתזמורת גם במיוחד שהיא לא בפית, שהיא יכולה לנגן טיפה יותר חופשי. היא יכולה לנגן יותר, היא יכולה לנגן פחות, היא יכולה להגיב בקשת הרבה יותר רחבה של גם דינמיקות וגם של צבעים, כשיש לך קאסט כזה
כזה מגוון. פיגארו עצמו, דניאל אוקוליץ', בריטון אמריקאי שגם לא הכרתי, ושר לי אודיציה בניו יורק שהייתי בפעם האחרונה לתפקיד הזה, ומתאים לנו יופי, קאס צעיר, קאס רענן, אני מאוד מחכה לזה. ואתה גם תנגן. ואני מנגן את הרצ'יטטיבים, אני בדרך כלל כשאני עושה את שלושת האופרות דפונטה של מוצרט, אני אוהב לנגן את הרצ'יטטיבים בעצמי, על פסנתר פטישים, בחירה הפעם ולא בצ'מבלו, נותן לזה איזשהו צבע אחר. השלמות הזאת של לנצח מכלי מקלדת, בין אם אתה מנגן קונצ'רטו של מוצרט ומנצח, או בין אם אתה מנגן רציטטיבים באופרה של מוצרט, זה סוג שלמות שאין לה תחליף. הקשר עם הצליל. הקשר, אתה יודע מה זה, כשמנהל מוזיקלי ומנצח, מנגן עם הנגנים שלו, אין לזה תחליף. זה יותר חזק מכל מילה שאתה יכול להגיד לנגן. ואופרה זו מדיה של אנסמבל, אין לזה, כולם מדברים על אופרה בקטע של סטארים ודיבה וכוכבים, אבל שוכחים שהאסנס של כל האומנות הזו שנקראת אופרה, זה צוות אחד גדול. גזמת קונסטוורק. כן, משהו כזה. אבל בעיקר עבודת צוות. כל הזמרים ביחד, כל התזמורת עם הזמרים ביחד, ואם המנצח גם מנגן את הרצ'רטיבים, זה רק מוסיף לזה עוד שכבת ביחד נוספת. ואפרופו שיתוף פעולה, כי הזכרת את דפונטה, שזה האופרה הראשונה, זה שילוב הפעולה הראשון של דפונטה ומוצרט, ובעצם דפונטה גם כתב מכתב למוציא לאור שלו, שהוא טוען, חושב שהוא יצר עם מוצרט בז'אנר, באופרה הזאת, דרמה מוזיקלית שעוד לא הייתה כמוה. וזה בעצם, זה מאוד נכון, שאתה חושב על כל התככים והסקס והבגידות, וגם הביקורת הפוליטית שהייתה קיימת. זה מושלם, יש שם הכל. יש שם הכל בכל רובד שהוא. גם ברובד האמירה, כמו שאמרת, האמירות פוליטיות מאוד מאוד חזקות. מלחמת השכבות. בדיוק. ועד אנטרטיינמנט. מוצרט ידע בדיוק מה הוא מוכר לכל אחד מהאלמנטים שלהם הוא הלחין ומחר את המוזיקה שלו. וזה הייתה בעצם אולי אחת הסיבות שלך לבחור לעשות פיגארו? למה לא תוכנית סימפונית, נניח? אתה בעל הפילהרמונית. בכל זאת, כן בחרת. זו הייתה התלבטות, זאת אומרת התלבטות, ובכל זאת בחרתי אופרה, כי כמו שאמרתי, אני איש אופרה. ופיגארו היא דוגמה אולי באמת הכי טובה, ולמה פיגארו? אני אעשה לך איזו הגבלה. למה לראות דאונטון אבי? אחוזת דאונטון זה נקרא. לא מכיר. אחת הסדרות הבריטיות הכי מפורסמות, שעוסקת בדיוק באותו נושא של... זו הגרסה המודרנית של אדונים ומשרתים שהיה כשאנחנו היינו ילדים. אחוזה עם אדונים ומשרתים והתככים למעלה והתככים למטה והתככים בין לבין והפוליטיקה, זה קורה בין שתי מלחמות עולם. זה עבד אז, זה עובד עד היום. זה הכוח, זה הכוח של היצירות האלה. זה עדיין אקטואלי. ולמרות שאנחנו עוסקים באומנות ארכאית, היא יותר אקטואלית מתמיד. בגלל זה פיגארו. אז כמו שאמרת קודם, אתה בעצם התחלת כפסנתרן. נכון? ואז בתיכון התחלת לשיר והתחלת לפתח קריירה של זמר ממש... אתה יודע, הצנטרנים בתל מיילין, אלא אם כן אתה עילוי, שמים עליך עין של אוקיי, ממך לא יצא כנראה פסנתרן קרייריסט סולן, ועודדו אותנו הפסנתרנים ללמוד כלי שני. איזה כלי חסר? תזמורתי. כלי תזמורתי, אז בזמנו תמיד היה קונטרבאס ופגות. בחרתי בקונטרבאס, אולי בגלל שבבית היה קונטרבאס, אבא שלי חובב ג'אז, וחלק מהתחביב שלו היה גם ללמוד קונטרבאס. היה קונטרבאס בבית, החלטתי בוא נלמד שנתיים קונטרבאס. אבל אז התחלתי לשיר במקהלה, כי גם חייבו אותנו לשיר במקהלה. וגם אותי חייבו בתל מיילין שנה אחת. כן, כולן, למרות שנגנת בתזמורת. לא, זה היה שנה שעוד לא הייתי בתזמורת, והצלחתי להתחמק מזה. אז אצלי זה עשה כנראה... גורל, מי שמאמין בגורל, זה כנראה ככה היה צריך לקרוא. וככה גיליתי או גילו לי שיש לקרוא ויש מה לפתח, ושאני בכלל לא אוהב את הדבר הזה לשיר. ומשם התגלגלה לה כל היסטוריית הזמרה אצלי. בזמנו, אנחנו מדברים, אני מחזור שסיים ב-89, בוא נגיד אמצע שנות ה-80, גבר ששר, בכלל היה משהו זר בארץ, ששר לידר של שוברט, או אורטוריות, או אופרה. ובכלל, בגיל הזה, בגיל 17-18, זה היה משהו שמפלצת שלא ממש הכירו
ומצד אחד זה היה מוזר, מצד שני זו הייתה אטרקציה, ועזר לי מאוד, אתה יודע, לצוף מעל פני השטח, וזו הייתה אטרקציה. אטרקציה ברמה של תוכנית ביום שישי של רבקה מיכאלי, סבלים סיבלים של... ממש. וואו. זו הייתה סופר אטרקציה. עד היום ששואלים אותי מה, כאילו, איך זה היה להתפתח במדינה כמו ישראל? אני אומר להם שמבחינתי זה היה מזל, כי כשאתה גדל ומתפתח במדינה יחסית קטנה ורחוקה מהסצנה האירופאית או הבינלאומית, הרבה יותר קל להתבלט, בין אם מסוג הדברים שאתה עושה, או בגלל, או האיכות שאתה מביא. אז המזל שלי שבאמת יצא לי להפוך להיות סוג של אטרקציה, מעצם העבודה כזמר, ושנים אחר כך שלימדתי, הייתי קורפטיטור, מדריך זמרים, גם באקדמיה בתל אביב וגם באקדמיה בירושלים, הרבה מהתלמידים שלי אמרו לי, אתה יודע, אנחנו בעצם שרים בגללך. וואו. אז... איזה מדהים זה. כן, זה מרגש וזה חשוב איך אתה משפיע על... בין אם אתה רוצה להשפיע או לא, אתה יודע, לא, אנחנו לא עושים דברים במכוון, זה קורה. על דור חדש של זמרים שנוצר והתפתח, ויש כל כך הרבה זמרים ישראלים שמסתובבים בכל העולם ושרים, זה כיף. זה כיף. אז זה פחות או יותר בקיצור, כן, הייתה היסטוריה עד ש... זהו, ואז הגיע העניין הזה, החיידק הזה נכנס בך, שלא בעצם למדת אותו, אמרת, למדתי פסנתר, למדתי קונטרבס, למדתי זמרה, אבל בעצם ניצוח לא ממש למדת, נכון? אבל כשאבא שלי נסע לעסקים שלו בגרמניה ושאל מה להביא לי מתנה, אמרתי לו, תביא לי מקלות ניצוח. תמיד היו לי בבית מקלות ניצוח. והשתעשעתי, אתה יודע, היו לי את הסנריואים שלי, הייתי מנצח על הקלטות, מול החלון, הייתי יודע איזה זמרות היו שרות איתי, הסולניות. זאת אומרת, זה כבר אז היה אופרה. זה היה אז יותר אורטוריות ודברים, אבל ווקאלי. קונצרני ווקאלי, תמיד, אני הייתי עם הווקאלי. ידעתי, היו ממש דמויות מסוימות, אתה יודע, שיחקתי עם זה. אפילו יש ציפור קטנה לחשה לי שאתה אפילו משתמש באותם מקלות היום. יש לי עדיין אותם מקלות, החברה הזאת כבר לא מייצרת אותם. זה פשוט איכותי מדי למה שקורה היום לצערי. עץ בטח אמיתי ולא... עץ אמיתי וזה לא מייצרים יותר, אבל בגלל שזה גם עץ אמיתי, הם מאוד מאוד כבדים ואני... המקלות האלה, אני לא משתמש בהם מאוד, אבל יש לי אותם ולפעמים אני עדיין משתמש בהם. אבל תשמע, מקל זה מקל. לא, ברור. מקל הוא אילם גם בספר שלו. כן, מקל זה מקל. אבל בכל זאת, דמות שכן השפיעה לך מבחינת, אולי אפשר לקרוא לזה מורה, אבל כן מורה לחיי הניצוח נגיד, או מדריך לחיי הניצוח, הייתה דניאל ברנבוים, שישבת לידו שנתיים, נכון? שנתיים יותר? שלוש? אני אתחיל מזה ש, אתה יודע, יש לנו, לכולנו יש כישרון, וכולנו עובדים קשה. ואז יש את אלמנט המזל שנוסף, לחלק ולחלק לא. אין מה לעשות, זה חלק, זה... חלק מהדבר הזה, שנקרא נפל, חיים. לגמרי. והתמזל מזלי שאיך שנבנתה הדרך שלי, דרך המינוי שלי באופרה כמנצח בית, שמיד הוביל אטרקציה ותשומת לב לתזמורת ירושלים, והפכתי להיות מנצח אורח ראשי שם. ודרך אנשים בהנהלה שם, הגעתי איכשהו ל... נוצר הקשר עם ברנבוים. והקשר הזה מהר מאוד התלקח למשהו מאוד מאוד חי ונושם, שהביא אותי לברלין, להיות אסיסטנט שלו. צמוד אליו במשך 3 שנים, וסך הכל, אני חושב שחמש או שש שנים של שהות בברלין, שאתה היית שם, אתה יודע, להיות בסביבה הזאת. אבל בכל זאת, אתה יכול קצת להרחיב עליו כדמות, מחנכת או כדמות של מורה, כי אני יודע את זה על עצמי שראיתי אותו עובד עם דיווים מדהימה. קודם כל השראה. כן. ומה מלמד יותר מאשר השראה? מערכת היחסים אף פעם לא הייתה מורה תלמיד, בעיקר בגלל שאני כזה אחד שלא לא יודע ולא אוהב לשאול שאלות. אני לומד מלהתבונן, מלהבין ולהסיק וללמד את עצמי, וככה כמובן למדתי ושאבתי ממנו ומהשטאצקפל ברלין, את רוב מה שאני יודע, או רוב מה שהתפתח אצלי בשנים האלה שהייתי שם, וכמובן בשנים שאחר כך, כי זה דברים שלוקח להם הרבה זמן לחדור. כן, יש לו משפט מפורסם. גם שאתה כבר מנצח, לוקח לך בערך 10 שנות ניצוח בפועל, עד שאתה יכול להגיד, אוקיי, אני עכשיו יכול להתחיל. ברובד של ההבנה, ועד כמה זה נכנס עמוק,
אחרי 10 שנים כאלה, אני יכול להגיד לך, זה משפט נורא נכון. כן, אני בטוח. אין לי את הניסיון, אבל אני יכול לדמיין את זה. דני שאלון, במסורת שאנחנו מתחילים בשיחות האלה, אותם 10 שאלות לכל מרואיין, שאלון יאיר לפיד של הפילרמונית, אוקיי? תשובות צרות, שאלות מהירות. מה הדבר הראשון שאתה עושה כשאתה מגיע ארצה? מתקשר לחברים וקובע את ארוחת הערב הראשונה. אוקיי, ואיפה היא תהיה? האוכל אהוב עליך? יפני, כמובן. האולם קונצרטים החביב עליך? סנטורי הול בטוקיו. אוקיי. שדה התעופה אהוב עליך? תתפלא, אבל טייגל בברלין. באמת? קטן, שימושי, לא מבזבזים בו הרבה זמן. מה מרגיע אותך? לישון. רק לישון. אוקיי. מה היית אם לא היית מוזיקאי? לא הייתי. יצירה שמשכה אותך אל עולם המוזיקה. ליד של שוברט, שר היער. מזה הכל התחיל. אוקיי, אחלה. למה אתה מקשיב כרגע באייפד שלך, בטלפון? אני בדרך כלל לא מקשיב, אבל כשהייתי מקשיב זה היה חווה אלברשטיין ואסתר עופרים. מתחבר לגמרי. מה אתה קורא עכשיו? סאגה גדולה שנקראת רומא, אבל זה היסטוריק נובל. אוקיי. ועצה טובה שקיבלת, שאתה יכול לחלוק. תחכה קצת לפני שאתה עושה. שאלה אחרונה שמעניינת אותי במיוחד, איפה אתה מסתפר והאם הם יכולים לעזור לי? תשמע, הגעתי למצב שבכל אחת מהערים הגדולות שאני נמצא וחוזר בהן, מצאתי את הספר שלך, את הספר ואת המספרה שהצלחתי לעשות להם טרור מספיק גדול שידעו לעשות מה אני רוצה. אגב, פיגארו זה בעצם החלק השני של הספר מסיביליה. לא הרבה יודעים את זה מבחינת הסיפור. פיגארו הוא אותו פיגארו. בדיוק. לא תמיד יודעים, וברטולו אותו ברטולו. וברטולו הוא אותו ברטולו, זה אותן דמויות בפאזה אחרת של החיים שלהם. נכון. דני, כיף. גם לי. תודה, אני מחכה בקוצר רוח. גם אני, מאוד מאוד. יהיה כיף.